אוקיי, אז היום אנחנו הולכים לדבר על מוצר שחשבנו עליו שקוראים מירור לד. בעצם המירור לד זה פיתוח שבשלבים. זה מוצר שבעצם אמור לחסות, לתת צל בחדר או ברכב. הוא מורכב על ידי בעצם סוג של רשת עם רשת עם לד ומראות שבעצם יוצרת החשכה בחדרים, בעצם חסימת אור בנקודות ספציפיות שנותנת החשכה, ומה שנותן לך בעצם חסימת אור בנקודות מאוד ספציפיות, כאילו אם כמו על ידי נאו זה בסדר. כן. מה שעשינו זה בעצם בדקנו אם באמת אפשר לייצר את המוצר הזה, ובאמת שאלנו שני מהנדסי אלקטרוניקה אם המוצר הזה הוא באמת אפשרי. הגענו למסקנה שכן, יש שני אופציות לייצר בעצם את המוצר הזה, או על ידי מכניקה או על ידי אלקטרוניקה נטו. העדפנו לעשות את זה בצורה אלקטרונית, בעצם כמעט ללא רובוטיקה, וככה בעצם ייצור החשכה. עשינו סקר שוק לגבי אם אנשים באמת סובלים מבעיות של סינבור בחלקים מסוימים, כמו למשל אם אתה יושב על המחשב או רואה טלוויזיה וקרן הון נכנסת ופוגעת לך במסך, יוצרת איזה בעיה על המסך, ואם היית יכול להכשיר רק נקודתית את האזור הזה, כי בכל זאת אתה רוצה שיהיה לך אור בשאר החדר, אתה לא רוצה שיהיה לך חושך, אז אם אתה היית יכול בעצם למשהו יותר נקודתי, אז אנשים היו כן רצו שיהיה להם אולי מוצר כזה, כן היה מעניין אותם בעצם שיהיה להם כזה דבר. שאלנו אם אנשים לגבי אם היו רוצים, אם זה באמת היה מעניין אותם לקנות כזה דבר, דיינו כאילו ספקטים, כאילו לא חשבנו שאנשים כל כך מבינים על מה מדובר, ודווקא התפעלנו שכן אנשים היו רוצים לקנות כזה דבר, זה כן מעניין אותם, זה היה נראה להם חדשני, מעניין, וזהו. אז בעצם, כמו שאמרתי מקודם, המטרה של המוצר היא בעצם לעשות הצלעות בחדר, חושך נקודתי במקומות מסוימים. גם ברכב זה אפשר להכניס את זה. יש מקומות ברכב שהמכסה של האור, של השמש, לא באמת ממלא את מלא הפוטנציאל. עם המוצר הזה כן יהיה אפשר למלא את מלא הפוטנציאל. מה שיש היום, נכון להיום, זה סוגי וילונות או תריסים. כמו שאמרתי, יש כל מיני סוגים. מה שיש היום הוא קצת מרובע, מיושן. אנחנו באמת מנסים לייצר משהו יותר חדשני ונותן את מלוא הפונקציות באביזר אחד. גם בעצם, כמו שאמרתי, וילונות, כאילו זה סוג של בין וילון לתריס, שבעצם גם עדיין ניתן שייכנס דרכו אוויר והכל, וכן ייצור צל. בעצם איך שהמוצר מורכב על החלון, זה הסיטואציה שבדרך כלל קורית, שכשיש לך חלון פתוח, המסך של המחשב יותר דאוי וקשה יותר לראות, אז מה שאנחנו מרכיבים עליו זה את המירור לד, שזה כמו שאמרתי סוג של הרשת, שהיא מובנית, יש עליה לדים, ובעצם אתה יכול נקודתית להחשיך את מה שאתה רוצה לראות. על ידי, אתה יכול בעצם, התפעול של זה, זה על ידי טאבלט או אפליקציה, כאילו אפליקציה שיושבת על הטאבלט או על מערכת נוספת אחרת. אתה פשוט מחליק איפה שאתה רוצה נקודתי על מה שאתה רוצה, נקודתי על מה שאתה רוצה בעצם לעשות צל,
וככה אתה שולט גם בסוג של הצל, אם הוא מאומם או ממש חושך. זה מתחבר, כמו שאמרתי, עם תקירה של זה, כן, של וי-פיי או בלוטוף, שבעצם זה. יותר לעומק איך זה באמת עובד, זה סוג של רשת שמובנית על ידי, כמו שאמרתי, לד ומראות, נקסט. וכאילו, ונשלט על ידי מסך בעצם טאבלט, שעל ידי אתה פשוט מחליק איפה שאתה רוצה שיהיה לך צל. המחשה של, של המוצר עצמו, זה בעצם הפיקסל של הפיקסל שבעצם ככה הוא עובד. יש לד שמפיק אור כאב, והמראות מחזירות בעצם על עצמם את החושך ויוצר החשכה של הפיקסל הזה, מה שביותר מורחב. זה שזה יוצר קהות של האזור ובעצם יוצר הצלעה של השטח. כמו שאמרתי, אפליקציה שבאמת דרכה אפשר לשלוט. התכונות הפיזיות של המוצר, הזמנם, כאילו אפשר באמת להזמין את המוצר הזה להפיק התאמה אישית לכל צורך שאתה מוצא בו שימוש. התכונות של זה, זה כמו שאמרתי, LED עם מראות, זה עשוי מסוג של פלסטיק, יש על זה משדר של בלוטוף או וי-פיי, זה מתחבר לחשמל כי זה מחויב, וכמו שאמרתי, מסך טאץ' מובנה או שמתאים בעצם את האפליקציה למוצר. אז כמו שאמרתי, יש לזה הרבה יתרונות, מעט חסרונות, זהו. תודה רבה.